בחדר האוכל הקטן באכסניה על גבול אוקראינה פולין יושבים הבוקר רק נשים וילדים. ז'נקי נרוג'י מטרו. Всі ховаються по посховищах, діти бачать обстріли своїх будівель, стріляють по мирних жителях. לנשים שיושבות כאן עוד היה מזל. הן חצו את הגבול, הן השיגו מקום לישון בו בלילה. Не знаю, що ми будемо робити, поки що у нас велика компанія, багато жінок з дітьми і, чесно, поняття немає. הנשים שיושבות כאן לביאות שהחליטו להציל את הילדים שלהן. אבל הן כאן לבד. הנשיא זלנסקי הכריז על גיוס חובה לגברים מגיל 18 ועד 60. בדלסקה, וידי. וידי, בדלסקה, נאטה. דוקומשית נאם. הטלוויזיה תמיד דולקת. הילדים שומעים הכל, את המלחמה. אי אפשר להסתיר. You know, they understand everything because they teach, they was prepared them to them. put to the war because that was talking longer time already like maybe months maybe more and they teach them like shooting in the school you know how is be safe אבל לא כולם מצליחים לצאת. העומס על הגבול גדול. כבר 60 שעות שאנחנו נמצאים בקשר עם איתמר מור, ישראלי שמנסה לצאת מאוקראינה ומתעד את המסע הקשה. ככה נראית אנרכיה. זה הכיוון של התנועה, זה הכיוון הנגדי, ואנשים התחילו לנסוע בכיוון הנגדי נגד כיוון התנועה. כספומטים ריקים ותורים ארוכים לאוכל. הכי מתסכל שפשוט אני רואה את השלטים מולי, אני רואה את השלט הכחול, ומהצד השני של השלט הזה זה זוטופולין. ואני לא יכול להגיע לשם. בשלב כלשהו, איתמר מחליט שהוא נוטש את הרכב. טוב, אז אני הקשבתי להצעתך, והשארתי את האוטו פה, ואני פשוט מתחיל ללכת ברגל לגבול. אבל במעבר הגבול לא נותנים לו לצאת. הוא אמנם לא אוקראיני, אבל כל גבר נחשד מיד כמשתמט. מגיעים לגבול ובעצם בגבול משטרה האוקראינית, משמר הגבול האוקראיני, אומרים להם אתם לא יכולים לעבור על פי החוק, אתם חייבים בגיוס. למרות שהם ישראלים. כי הם, או שהם גם אוקראינים. בחפ"ק משרד החוץ שנפתח לא רחוק מהגבול מנסים לעזור, אבל הטלפונים לא מפסיקים להיכנס. איפה אתם נמצאים בסיטואציה שלכם? קיבלנו טלפון ממש נסער מהורים שיש להם תינוק בת 3 שבועות, מצב קריטי קשה מאוד. ושלחנו בצוות במיוחד לכיוון, מפולין לכיוון אוקראינה, עם רכב דיפלומטי, כי זה היה משהו ממש סכנת חיים. פקקים, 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 פקקים. אחרי שאיתמר מור הישראלי שאנחנו מלווים לא מצליח לחצות את הגבול, הוא מחליט לחזור אחורה לכיוון לבוב. הוא מיואש. אני מת עייף. אני ער כבר 67 שעות רצוף. בצד השני של הגבול, בפולין, המצב כאוטי. I can't believe him. He's part of me. He's like my baby. He was just like shaking all the time. And at some point I didn't know if he would like make it through. And there are some cats on the borders that died actually because people have been pushing so the cat died. בשלב הזה מומחים מעריכים כי 5 מיליון פליטים מנסים להימלט מאוקראינה ולחצות למדינות השכנות. אירופה שנת 2022 הפכה זירת מלחמה. הגבול מלא בנשים וילדים בוכים, גברים שמעולם לא אחזו בנשק, צריכים להישאר ולהילחם. אנטוניה ימין, מדיקה, גבול פולין-אוקראינה.